רשת אלוהית אותה בציבור. המון אוכלים מפה, תביאו, כל הזוגות החדשים בינתיים... הבעיה... בבקשה. הבעיה, כאילו 4 פעמים. והאוכלים בסופו של דבר לא... אז החלטתי לשים רשת. עכשיו יש רשת, אבל לא, הבעיה בזוג כזה, זאת אומרת, לא להגיע לאבטלה של דיסקו זה יותר קל מאשר להגיע לפיקור. לא נגיע למצב הזה בקיצור, זה הורים ניסיון שואל, לא רוצה, זה לא מעניין אותך משתתפי הסביבה. אחד הדגים הקלים להבטלה זה הדיסקו. רק ראה כל השאר, אכלו אותה? לא היום, לא היום. רגע, אלה הגיעו? אלה הגיעו? לא. אם הם לא שם, הם יפילו עוד פעם יפילו. אם הם יפילו, זהו. אם הם יפילו. אני יכול לעשות את זה. זה יפוס אקווריום, זה מה הבעיה. מישהו הציע לי, יש לו המתנה של 5-7 קטנים אדומים דווקא, אני רוצה. יש יפה נתון יפן שזה 120 ליטר. גדול. הלו. בן. בסדר מאיר. אני לא יודע מה יצא בהם.